שלי, אפרים מרדה, השתייך לדור שחווה את אחד האסונות הגדולים ביותר. אבל הדור שלו חי גם חלום גדול. הם הקימו לעצמם בית, מולדת. בהיותו צלם של התנועה הציונית, אפרים צילם את תהליך ההקמה של מדינת ישראל. למעשה אפרים לא יכול היה בתור צלם להיות בקיבוץ. למה? מה הוא יעשה? לא יכולים, זאת לא עבודה פרודוקטיבית. לא עבדו במקומות כאלה. מה זה צילום? זה משהו באוויר, כמו הסוחרים, כמו דברים אחרים. זה לא היה לסלול כבישים, זה לא היה לחרוש שדה. לא, זה לא בננות, זה בכרם. ויש עדיין כרמים? רק בננות לא היום? בשער הגולן. כי עכשיו צילמנו דווקא בבננות, אבל היו רק... לא, אבל אני עבדתי, זאת אומרת, הגעתי לבננות כבר אחרי הצבא. עבדתי קצת לפני הצבא בתיכון. עכשיו זה לא חברי קיבוץ שעובדים בבננות, צילמנו שם. יש צד, בודדים. יש צד, והעיקר היום זה בדיוק מה שאני אמרתי לך. מה? עם העניין הזה שזה כבר לא, זה לא אותם אנשים. זה בעיה? כן, בהחלט, אני רואה את זה בתור בעיה. למה? כי אנחנו מאבדים את הצביון שלנו. גם הקיבוצים מאבדים צביון. תסתכלי איך הם התלבשו ב-34, איך אנשים נראו, כי כל פעם מה שחשבנו, איך כולם היו עם הכפיות ועם החטות ועם הכל. בצילומים של סבא שלי, הערבים היחידים שרואים זה כפיות כן, הם ממש נראים כאלה, כל האצולות האלה, כל הארמונים והתלבושות. ולמה זה השתנה? השתנה, כי אחרי המלחמה הכל השתנה. אפילו עכשיו היום זה להפך. אז הייתה מגמה בכל העולם הערבי, לא רק כאן בפלסטין או בארץ ישראל, הייתה גם במצרים, הייתה גם בלבנון, הייתה גם בסוריה. כאילו המשפחות רצו להיראות אירופאים, ומאז, אבל עכשיו היום השתנה, כאילו אתה מחפש את הזהות שלך יותר ויותר.